2020 הם מנסים אותנו, זה כבר לא מצחיק, זה לא מתאים אמרנו, יאללה חלאס מה לבנות עתיד, לוקחים הכל אישי, אוכלים את הראש בפיד, רצים מהר על המקלדת, רק יורים מילים, לא קראתם עד הסוף, איך אתם מגיבים? עד במדין, הרים עדיין, אקרוף למעלה, שם עדיין, אורח כאן, בעל הבית, לקום עכשיו, על הרגליים, זכות לחיות אסור לשכוח, הכוח אצלנו, התאגיד הכי גדול כאנו האנשים, לא יצליחו להפריד בינינו אחותי, נהגתם עד עכשיו, תור שלי. היי, או, כמה בלגן. שמשודרת על מסך, אין שום חוקים על אמת, הכל רק על הנייר, אין סיבה לחיות כמו עבד, לכולם יורד פה דם, אין מלך על כיסא בכנסת, יש שם בן אדם, יש לי נשמה, גם לך וגם לך, אני זה פתרון, אז אין שום בעיה, בשבילם זה מרד, בשבילי זה מלחמה, גם בשבילי זה סרט להבין אותם, אז מה? להבין אותם זה חצי דרך, יש עוד לקבל את זה, עבד זה דבר מנטלי, בא לי לעזוב את זה, כל היום תוכנים את הראש על זה שבא לי כבר לסתום, לא נעמד לדום, לא חי את החלום, ואין לי מציאות אחרת, לא מתאים למסגרת, אני לא נכנס בכותרת, זה בעברית מדוברת, גם אם חושב קצת אחרת, ממך, ממך, ממי, ממה, גם לחיות בשקט, גם אם זה אומר לחיות בסרט, הסוללה לא נגמרת, ממשיכה ולא עוצרת, אותי לא סופרת, אז כל הפוקוס בתוצרת, נשמה מחוברת, לאן את ממהרת, לא נגמר עוד הסרט. תומר יוסף!